אני קרבי על החבר'ה. אני קרבי על החברים שלי, קרבי על הנשמה שיש כאן לאנשים. פגשתי אנשים שלא האמנתי שאני אפגוש. אני היה פה כמו משפחה. אתה תמיד את האנשים שאתה אוהב סביבך, אין דבר יותר טוב מזה. זה לא חבר. על המדינה, אני לא קרבי, על המדינה. קרבים על ארץ ישראל. זה להגן על הבית, אבל באמת להגן על הבית. העיקר זה כל הפעילויות שאתה עושה כדי להגן, ואתה יודע שעומדים מאחוריך כל כך הרבה אנשים, שמה שאתה עושה זה הכל בשבילם. זה לא לדבר על המדינה, זה להילחם בשבילה. ובמיוחד אחרי מבצעים או דברים כאלה, אנחנו מאוד גאים במה שאנחנו עושים. אני קרבי על מסירות שיש פה בין האנשים. לא האמנתי שיהיו לי חברים כאלה, זה שווה את הכל. כל אחד, בסופו של דבר, כשקשה, בא נותן יד, נותן דחיפה, תמיד עוזרים, כולם. כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם, מה שנקרא. אתה מרגיש את הסיפוק, שמסתכלים עליך, רואים שאתה לוחם. אז תגדול, יצאתי ענק. קרבי זה אחלה. אני קרבי, זה לא סיסמה, זה זכות. קרבי, עד הסוף. עד הסוף.